התקיפה ברצועה הייתה מצומצמת וקדמה להתבטאות של גורם ביטחוני בכיר שאמר שהיריע רקטות לכיוון המרכז הוא אירוע חמור ובלתי מתקבל. כאן נראה תקיפה אווירית של מתחם לייצור רקטות של חמאס, וכאן נראה טנק צהלי תוקף עמדה צבאית לא מאוישת סמוך לגבול. כל סיפורי הברקים והרעמים של חמאס שחוזרים על עצמם חורף אחר חורף לא רלוונטיים יותר. מי שמכוון טילים לעבר מדינת ישראל נושא באחריות. צהל תקף הלילה מטרות של חמאס בצפון ובדרום רצועת עזה בתגובה לירי שתי הרקטות בשבת בבוקר שנפלו בים מול חופי מרכז הארץ. המצרים פעלו מאחורי הקלעים במטרה למנוע תגובה קשה הרבה יותר מצד ישראל. במהלך התקיפה גם התרחש אירוע חריג כשטילי נ"מ נורו לעבר מסוק אפאצ'י של חיל האוויר. בתקרית לא היו נפגעים ולא נגרם נזק. ان يعلم هذه المعادله ان القصف بالقصف وان الدم بالدم وان المقاومه ستبقى الدرع والسيف المدافع عن قدسنا واسرانا. הכישלון בשיחות בין חמאס למצרים על שיקום הרצועה והמבוי הסתום בסוגיית השבויים והנעדרים הלולים להוביל להסלמה ביטחונית בעזה. בסיום מבצע שומר החומות לפני 7 חודשים בלבד, היה כבר מי שהבטיח כמה שנים של שקט. אתה יודע להגדיר את תקופת השקט המינימלית שתחשב מבחינתך להצלחה של המבצע הזה? תראה, אם אתה דוחק אותי לפינה ואתה אומר לי, תגיד, מה יישמע בעיניך סביר כמו שאתה עושה עכשיו, הייתי אומר לך שלפחות 5 שנים ולמעלה מזה. ירי הרקטות אתמול ואירוע ירי מהשבוע שעבר שבו מחבל פלסטיני פגע ברגלו של עובד מערכת הביטחון שביצע עבודות תחזוקה שגרתיות על הגדר ממחישים כמה המציאות בעזה שברירית. בשעות האחרונות מנסים המצרים לתווך בין ישראל לחמאס במטרה להשיג עוד כמה שבועות של שקט לפחות עד העימות הבא.